לשבת בנוח. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. ולהרגיש את הדופק. אפשר לגעת בשורש כף היד או בצוואר. תנסו להתחבר לקצב הפנימי שלכם. שימו לב לנשימה. ולהרגיש את הגוף, את השרירים. תרגישו את כפות הרגליים, שוקיים, ירחיים. תרגישו איך הרגליים שלכם הופכות להיות כבדות, כבדות, רגועות, נינוחות. תרפו את הבטן, האגן. שוב תנשמו עמוק. עם הנשיפה תשחררו את כל המתח מחלל בית החזה. תרפו את הכתפיים, השכמות, הגב. שחררו את הידיים. שחררו את כל המחשבות. תאפשרו לעצמכם להיכנס לשקט. נספור מ-10 עד 1. ולאט לאט תרגישו איך אתם רגועים ונינוחים. 10. 9. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, הכל בסדר. דמיינו מעטפת שעוטפת אתכם מסביב. כל האנרגיות שלכם בתוך המעטפת. מה שמחוץ למעטפת לא שלכם. מעטפת ששומרת, מגנה עליכם.
אני באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. אני באחדות עם עצמי. אני הרמונית שלמה ומושלמת לעצמי. תרגישו איך לאט לאט אתם עולים למעלה למעלה. תרגישו שבא אליכם קרן אור לבנה מהאינסוף ומרימה אתכם, מושכת אתכם למעלה למעלה. תרפו, תשחררו, תוותרו, תגידו, אני מוכנה לוותר, לשחרר, להרפות, אני מאפשרת להדרכה להוביל אותי למקום שהכי נכון לי. ככל שתרפו יותר, ככה תעלו יותר למעלה למעלה, עד שתראו מעליכם כדור של אור. אור חזק, בוהק, נקי. תרפו ותאפשרו לעצמכם להיכנס לתוכו. דמיינו, תרגישו אור גדול, לבן, עוטף, מגן, שומר עליכם מסביב. יכולים לראות או לדעת או להגיד, זה אותו דבר. כל אחד בדרך שלו. תרגישו את האור הלבן מסביב. תרפו, תשחררו. תאפשרו לאור לנקות, לטהר. תרגישו איך האור נכנס מלמעלה משקרת הכתר, מרחיב, פותח את השקרה, ממלא אותה בצבע לבן. תרגישו את הצבע הלבן ממלא את הכתר, קודקוד הראש שלכם מתמלא בצבע לבן, מחבר אתכם להדרכה, לעולם הרוחני, מחבר אתכם לאלוקים. ומתוך האור הלבן יוצאת אנרגיה של אבן יהלום. תרגישו את היהלום, את האנרגיה של היהלום, מטהרת, מנקה, מרחיבה את השקרה. והאור יורד לעין השלישית, ממלא את השקרה בצבע סגול. תרגישו איך מרכז הראש שלכם מתמלא בצבע סגול. ומתוך הצבע הסגול יוצאת אנרגיה של אבן אמיתי סגולה, שהיא פותחת, מרחיבה את השקרה. תגידו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר. תאפשרו לאנרגיות הגבוהות שלכם להתרחב, להיפתח. תרגישו איך השקרה נפתח. חזקת בכם את כוחות הריפוי, חזקת בכם את האינטואיציה, את כוחות התקשור, את הטלפתיה. אפשרו לעין השלישית להיפתח, לא להתאמץ. ככל שתשחררו יותר, ככה זה ייפתח. אור יורד לגרון, ממלא את השקרה בצבע כחול. תרגישו את הצבע הכחול ממלא את השקרה.
מתוך הצבע הכחול יוצאת אבן טורקיז שמרחיבה, מטהרת את השקרה, כאילו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר את כל הדברים שלא אמרתם, כל המילים שלא נתתם להם ביטוי, כי הזמן לוותר עליהם. תאפשרו לשקרה להיפתח. והאור נכנס ללב, ממלא את השקרה בירוק וורוד. תרגישו את הירוק והוורוד בתוך הלב, ומתוך הצבעים יוצאת אנרגיה של אבן ג'ייד ירוקה ורוז קוורץ ורוד. תספגו את האנרגיה של הגבישים, את הצבעים. תאפשרו ללב להיפתח, לקבל, לאהוב את עצמכם כמו שאתם, אהבה ללא תנאי, ללא תלות. תאפשרו לעצמכם להיפתח, לקבל, לאהוב כל אדם כמו שהוא, אהבה ללא תנאי, ללא תלות. לאהוב את היקום, כל חי באשר הוא. קבל את כל יצורי החיים כמו שהם, אהבה ללא תנאי. תנו ללב להיפתח. בואו יורד למקלעת השמש מתחת לצלעות, באזור הבטן העליונה. תרגישו איך האור ממלא את השקרה, צבע צהוב. ומתוך הצבע הצהוב יוצאת אבן סיטרין צהובה, שמאזנת ופותחת את השקרה. מחברת אתכם לשמחה, להיות שמחים במהות שלכם. לשחרר את כל הכאב והעצב והפחד והכעסים והמתחים, כאילו שאתם מוכנים לוותר, לשחרר, להרפות, לקבל את החיים, לזרום איתם, כל בסדר. מול הצהוב לאזן, לפתוח את השקרה. ואור יורד לשקרת ההרה באזור הטבור, ממלא את השקרה בצבע כתום. תרגישו את הצבע הכתום בוהק, חזק, מאזן את השקרה. ומתוך הצבע יוצאת אנרגיה של אבן קרנליאן כתומה, שמאזנת ופותחת את השקרה. מחברת אתכם לנשיות, לגבריות, לאיזון בין האנרגיה הזכרית והנקבית. מחזקת בכם את היצירתיות, את התשוקה לחיים, את השמחה. מחברת אתכם למרכז הנשמה, מול הכתום למלא את השקרה. והוא יורד לשקרת הבסיס, חזק, מעצים את הצבע האדום. תרגישו אדום, חם, בוהק. ממלא את השקרה, ומתוך הצבע האדום יוצאת אנרגיה של אבן רובי אדומה. מחברת אתכם למציאות, לכאן ועכשיו, לקרוא נכון את החיים, את המציאות שלכם, לדעת להתנהל נכון בחיים הפיזיים.
כדי להגשים את המטרות הנעלות שלכם בצורה היעילה והנכונה ביותר. תנו לאדום למלא את השקרה. והאור יוצא כלפי מטה. מתחבר לאנרגיית הכדור המואר. תרגישו איך האור הלבן מטהר את העילה שלכם. תגידו שאתם משחררים ומרפים ומבטרים. תנו לצבעים לזרום מהשקרות לגוף אל העילה. תרגישו את הלבן והסיגול והכחול והירוק והוורוד, צהוב, הכתום והאדום מתפזרים לתוך הגוף ולתוך העילה, כל החלקים שלה. תבקשו מהשקרות הרוחניות שלכם לרדת, להתאחד עם השקרות הפיזיות, בכל דרך שזה בא אליכם. תקראו לשקרת הבסיס הרוחנית, תורידו אותה דרך השקרות מהכתר, לאורך כל הצינור המרכזי בגוף עד לשקרת הבסיס הפיזית. תחברו את שתי השקרות ביחד, תראו מרכבה שקושרת אותן, צורה של מגן דוד, דרך החיים. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה, מי שלמד מדיטציית המרכבה, פשוט יכול לעשות את הנשיפה הגדולה ולתת למרכבה הקטנה להתחיל לפעול. אל תחשבו על זה, רק תנשפו ותבקשו מהם לפעול ביחד. תרפו, תשחררו. תספגו את האנרגיה, את האהבה הרוחנית ממרכז השקרה. כשהוא משקרת המין, שקרת הערה הרוחנית, לרדת ולהתאחד עם שקרת הערה הפיזית. אפילו שאתם רק אומרים את זה, זה קורה. תורידו אותה לאורך השקרות, תאחדו אותם ביחד.
הוא מרכבה שמחברת את שתי השקרות. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. מי שרוצה יכול להפעיל את המרכבות על ידי נשיפה חזקה. תאפשרו לעצמכם לקבל. שום משקרת מקלעת השמש הרוחנית לרדת ולהתאחד משקרת מקלעת השמש הפיזית. הוא מרכבה שקושרת אותם ביחד. הם יכולים להפעיל את המרכבות ולבקש אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. ראו לשקרת הלב הרוחנית לרדת להתאחד עם שקרת הלב הפיזית. תראו מגן דוד, מרכבה שבתוכה אותיות י' ה' ו' ה' במרכז השקרה. תפעילו אותה ותבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל.
תבקשו משקרת הגרון הרוחנית לרדת, להתאחד עם שקרת הגרון הפיזית. תראו מרכבה במרכז השקרה. תפעילו אותה, תבקשו אהבה רוחנית. תרפו כמה שיותר. תאפשרו לעצמכם לקבל. תבקשו משקרת העין השלישית. הרוחנית לרדת, להתאחד עם העין השלישית הפיזית. תראו מרכבה שמאחדת אותם ביחד. תבקשו אהבה רוחנית ממרכז השקרה. תרפו, תאפשרו לעצמכם לקבל. שריך הגוף שלכם כבד, כבד. לאנרגיה להיספק בתוך הגוף, לרפא, לטהר אתכם, לטהר את הגוף, את המחשבות, הרגשות. בשקט ובשלווה. רק תספגו את האנרגיה.
יש לכם דבר שאתם רוצים להגשים, תחשבו על הדברים שאתם רוצים, שהאנרגיה תזרום אליהם ותביא אותם לידי הגשמה. תראו מול העיניים את התמונה הנעלה ביותר. מה אתם רוצים? איך אתם רוצים שהדברים יהיו? אתם יכולים לראות, לחשוב ולהגיד לעצמכם זה אותו דבר. כשיש לך אנרגיה זורמת. לשלוח את האנרגיה הזאת לכל אדם שאתם רוצים, בעיקר למי שקשה לכם איתו, לבית, לכל מקום שאתם רוצים, לכל בני האדם, לעולם, ליקום. תערפו כמה שיותר. מול האנרגיה לזרום מכם החוצה, אנרגיה אינסופית שרק מתחזקת יותר ויותר ככל שתרפו. תראו לעצמכם את השקט, אתם מרגישים שהשדות של המרכבה החיצונית מתחילים לנוע, תרפו, תנו להם להיות בתנועה. הם יפעלו מעצמם. תרפו, תשחררו כמה שיותר. תגידו שאתם מוותרים, משחררים, מרפים. פשוט תהיו בשקט.
משהו שאתם עולים למעלה למעלה. תוך החושך. תעלו כמה שיותר. אל תזוזו. לזוהר, אחרי שקיפות, תעלו כמה שיותר עד שתתחברו למרכז הנשמה. אפשרו לעצמכם לקבל.